השיעור היום יהיה על שמחה. שמחה, זהו, מילה אחת, שמחה. מה שאומר רבי נחמן מברסלב, מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. תמיד. בלי הפסקה. אין רגע של הפסקה. יעני, כל הזמן בהי. כל הזמן בשמחה, כל הזמן טוב, כל הזמן יש, כל הזמן כן, כל הזמן אורות, כל הזמן ברכה בעזרת השם משתבח שמולד. זה יביא לכם ברכה גדולה. אבל אני רוצה לבנות את זה בשלב, בצורה בריאה. בצורה נכונה ובריאה. כי בניסיון שלי אני יודע כמה חשוב להיות שמחה. אבל חסר משהו, ואני הרגשתי שחסר בי את הדבר הזה, ולכן אני מדבר עליו. קודם כל, הזוהר הקדוש אומר משפט מאוד חשוב. אני אבקש מכם שתשימו לב לדבר הזה, כי זה יכול לשנות לכם את החיים. אני אגיד את זה בארמית, בלשון קודשו של הזוהר הקדוש, ואחרי זה אני אומר את זה בעברית, ואנסה בעזרת השם לפרש את הדברים. אומר הזוהר הקדוש כמדומני בפרשת תרומה. אני לא בקיא בזוהר, חיפשתי את זה, מצאתי את זה ככה במקרה, כן? אומר הזוהר הקדוש, כל מילה דאלמה, טליה בראותה דליבה. כל הדברים בעולם הזה, כל הדברים בעולם הזה, תלויים ברצון שבתוך הלב שלך. במילים פשוטות. אתה רוצה להיות עשיר, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות צדיק, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות בעל טוב, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות אמא מקסימה וטובה, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות אדם שמח, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות אדם נדיב, זה תלוי ברצון שלך. אתה רוצה להיות גדול מאוד בתורה, זה תלוי ברצון שלך. הזוהר הקדוש פה שובר מיתוס מאוד מאוד ידוע, שבעצם אומר, יש אנשים שנולדו עם מזל כזה, יש אנשים שנולדו עם מזל כזה, יש אנשים שנולדו חכמים, יש אנשים שנולדו פחות, כן? יש אנשים שנולדו מוכשרים לעשות כסף, יש להם מה שנקרא את הניצוץ הזה בעיניים להרוויח כסף, יש אנשים שלא. בא זוהר הקדוש ואומר, שטויות, שטויות. הכל תלוי ברצון של הלב שלך. ברצון האמיתי שבתוך הלב שלך. אמרתי לכם את זה גם, לא יודע, שבוע שעבר, אבל אני רואה את ההבדלים בארצות הברית, למשל, כסף, כסף, כסף. אתה מגיע ישר, זה שווה מיליון, זה שווה 10, זה שווה 30, זה שווה 40. הכסף שם הוא מאוד מאוד, הילד קם מגיל 7-8, אני רוצה להיות ביזנסמן. יש להם רצון אז להרוויח כסף, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא גם שופך להם כסף. בארץ, ברוך השם, קצת פחות, לכן הכסף פה הוא משני, יש דברים אחרים שרוצים בארץ, אבל המושג הזה שאומר הזוהר הקדוש, הכל תלוי בראותה דליבה, ברצון הלב. זאת אומרת, אם יש לך רצון כנה ואמיתי להגיע לאן שהוא, אתה תגיע לשם. אני לא יודע אם אתם מבינים את העומק של המשפט הזה. המשפט הזה אומר, זאת אומרת, אין דבר שאתה לא יכול להשיג, אתה צריך לרצות. האמת היא שמי שקצת מתבונן, הוא יודע שבאמת הכל תלוי ברצון. כי ביכולות אנחנו מוגבלים. אני לא יכול ללמוד תורה אם השם לא ייתן לי ללמוד תורה. אני לא יכול להרוויח כסף אם השם לא ייתן לי להרוויח כסף. אני לא יכול להתחתן אם השם לא ייתן לי קלה. אני לא יכול להביא ילדים אם הקדוש ברוך הוא לא ייתן לי ילדים. מה תלוי בי? כאילו, מה תלוי בכם בכלל? יש משהו בידיים שלכם? כלום. הרצון. זאת אומרת, יש לך רצון להגיע לאן שהוא, ברולן כבר יוביל אותך לשם. כל מה שהוא מבקש ממך, בני האהובי, תרצה. תרצה להגיע לשם. עכשיו, מה תגידו? אני שאלתי מיד שאלה, מה, יש מישהו שלא רוצה? כאילו, מה החידוש שאני מדבר איתכם עכשיו, הכל תלוי ברצון? יש מישהו בעולם שלא רוצה? כולם רוצים! וגיליתי שזה לא נכון. לא. יש לך רצון קטן, לא רצון אז. אתה צריך לפתח את זה להיות רצון אז. לדוגמה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, שלא יבוא לאף אחד מעם ישראל, אף אחד מעם ישראל. בן אדם שחולה במחלה, לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל, ויש לו רצון אז להיות בריא. אתה בן אדם, אתה רואה שהוא הופך עולמות. הוא צריך לגייס 800, 900 אלף שקל, הוא יגייס את זה. הוא צריך לנסוע לאטלנטה, לעשות טיפולים, הוא יעשה את זה. יש לו רצון אז לחיות, ואתה רואה שהפעולות שלו פתאום נהיות מאוד מאוד אגרסיביות כדי להשיג. יש לו פה רצון אז. זה לא דומה לאחד שיש לו כאב ראש קל, הוא רוצה ללכת לרופא, אם יצא. אין לו רצון אז, יכול להיות שהוא יגיע, יכול להיות שהוא לא יגיע. אם יש לו רצון אמיתי, פנימי, אז, להגיע לשם, הוא יגיע לשם. מה אנחנו עושים כדי להשיג את זה? אוקיי, מילים יפות, רצון זה דבר חשוב. מה אנחנו עושים כדי שהחיים שלנו ישתנו? בעצם אני צריך עכשיו בשיעור הזה לגרות לכם את הרצון. אוקיי? התפקיד שלי עכשיו זה לגרות אצלכם את הרצון שתרצו להיות טובים יותר. מה זה טובים יותר? אז אני רוצה ברשותכם, שכחתי להגיד משפט אחד, רצון הוא בא לידי ביטוי גם אם יש מכשולים בדרך. זאת אומרת, למי שיש רצון אז להיות עשיר, אני פגשתי הרבה עשירים, במיוחד בארצות הברית, זה משהו מדהים, לכולם היה מחנה משותף. הם התחילו מאפס,
אבל הם עבדו כמו מטורפים. אחד אמר לי שהוא היה יושן ברכב. הוא לא היה משלם שכירות, היה יושן באוטו. אחד אמר לי, היה יושן בבייסמנט, משלם איזה שותף עם איזה גויה שם. הוא לא היה דתי, כן? שותף עם איזה גויה וחי בצמצום, בדוחק. כשיש לך רצון אז, גם אם יש לך מכשולים בדרך, אתה לא רואה אותם. אתה תנצח אותם. פתאום העצלנות שלך נעלמת. אתה רץ, אתה חדור מטרה. אם יש לך רצון להיות עשיר, אתה לא רואה בעיניים. אתה עבוד 12, 13 שעות, 20 שעות. אתה תיסע לפה ותיסע לשם, תיסע לגיאורגיה, לאוקראינה, להרוויח כסף. יש לך רצון אז, המכשולים לא יפריעו לך, אתה תרוץ מהר. לפי המילים שאני אומר לכם עכשיו בעצם, אז מה אנחנו צריכים באמת להתחזק? זה ברצון שלנו. לדוגמה, להיות צדיק, להיות צדיקה. כולם רוצים להיות צדיקים, אבל זה לא רצון אז. אם אני אהיה צדיק, ברוך השם, אבל תן לי להישאר איפה שאני נוח לי עכשיו. אתה לא באמת רוצה. אתה לא באמת רוצה להיות צדיק. אם יבוא לך מכשול להתגבר על תאווה, לוותר על כל מיני דברים שאתה רגיל בהם, אתה תגיד, אוקיי, לא, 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 לא. אני רוצה, אבל לא עד כדי כך. מכשול כזה אני לא מוכן לעבור. אם אנחנו נפתח את הרצון, והיום אני רוצה לדבר על רצון להפוך להיות אנשים שמחים. אם אני אצליח לגרות אתכם ואת עצמי, כמה כיף יהיה לכם וכמה טוב יהיה לכם בחיים, אם תהיו אנשים שמחים, כמה החיים שלכם יהיו מבורכים. אני ממש מאמין במה שאני אומר. מבורכים. כלומר, יהיה לכם ברכה במעשה ידיכם. הרבה אנשים שואלים, מה הסוד של זה ומה הסוד של זה ומה הסוד של זה ומה הסוד של זה? אין שום סוד, אחים יקרים. אין שום סוד. יש סוד מפוברק. יחצנים, כל מיני פרסומות, מרימים אותו יום אחד ומחר מרסקים אותו. זה פייק, זה זיוף, זה לא אמיתי. צמיחה אמיתית באה מהנשמה שלך. אז אני רוצה, אחים יקרים, ברשותכם היום, להתמקד ברצון להיות שמחים. לא יודע כמה שמחים נצא מפה, אבל לפחות אני מקווה שאני ואתם נצא מפה עם רצון להיות שמחים. ולהיות מוכנים להילחם, להגיע לשם. מה שזה יעלה לי, לדוגמה אני אתן לכם. בא לי בן אדם עכשיו שהוא מדיכאון. אין לו שמחת חיים, הוא תקוע בחיים שלו. אני אומר לו, תשמע, יש לי מישהו שאני רוצה לשלוח אותך אליו, בן אדם יקר, חרדי, באמת מבין, בנפש האדם, יכול לעזור לך. שואל אותי כמה עולה פגישה אצלו. דיברתי איתו שיוריד מחירים, אני לא מרוויח מזה שקל, ידיי נקיות, אני עושה את זה באמת לשם שמיים. אבל היהודי צריך להתפרנס. הוא הסכים איתי שהוא ייקח 250 שקל, אם אני זוכר נכון. זה מחיר סביר, נורמלי, בכל זאת הבן אדם יושב איתך שעה ומשקיע שעה במחשבה, בעזרה. הוא שמע 250 שקל, אמר, לא. לא, אני מעדיף להישאר בחיים שלי כך. אין לי טענות אליו. הוא לא באמת רוצה להיות שמח. מי שרוצה להפוך להיות אדם שמח, טוב לב, עם עין טובה, שרואה הכל יפה ובאמת זורם בחיים ורץ קדימה, מוכן לשים את הבית שלו, את הבית שלו, מיליון שקל, להיות שמח. כי אתה מבין, זה כל החיים שלי שם. ואני אגיד לכם את האמת, מה שווה אם יש לך בית ואתה עצוב? מה שווה בן אדם שגר בבית, ארבעה חדרים, אתה יודע, אפילו אין לו משכנתה. באמת, אני שואל אותך, גברת יקרה. ולפעמים אני בא לבני אדם, אני היום מדבר לעצמי, שלא תחשבו, אני אשתבח שמו לעד, הייתי באומן, קראתי עם מישהו ביחד, אני בדיוק עובד על הספר. אני כותב ספר עכשיו, בעזרת השם יוצא לאור, על ביטחון עצמי, על לצאת מדיכאון, על שמחה, על נתינה, לפתח את האישיות של האדם כדי להצליח יותר בתורה. וכתבתי מאמר על דוד מלך ישראל, אמרתי לכם אותו, שדוד המלך הייתה לו נטייה לדיכאון. זה מפחיד להגיד את זה, זה שעברתי איתו ביחד על הספר, אומר לי, הרב, תשמע, אתה אומר פה דבר מסוכן. דוד מלך ישראל, אחד מרגל רביעית במרכבה, אדם כזה גדול, אתה יכול לכתוב בספר שהיה לו נטייה לדיכאון? מה זה פה? אתה מדבר על בן אדם רגיל? פתאום הכניס לי פחד בלב. אני זוכר שראיתי את זה כתוב. חיפשנו, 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 מצאתי. עברתי איתו מילה במילה. מה שאומר רבנו הארי בשער הגלגולים, שיש נשמות חדשות שבאו לעולם, יש להן יכולות אדירות, אדירות, יכולות להיות נשמות אדירות, להאיר את כל ישראל, אבל בגלל שיש להם יכולות אדירות, היצר הרע אצלהם נלחם פייטר. מה המלחמה הכי חזקה שלו? נטייה לדיכאון. אז אני שואל אתכם, אחים יקרים, אני עכשיו מתחיל לפתח אצלכם את הרצון להיות אנשים שמחים. בואו ניקח את הבחורים פה הצעירים, כל אחד ואחד ישתבח שם הולד, שבעזרת השם רוצה להקים בית נאמן בישראל. כמה אני רוצה בשבילכם אתם לא יודעים. שתבואו לי עם הזמנות, הרב אני מתחתן, מצאתי את בחירת ליבי, ברוך השם.
אבל בינינו אחים יקרים, אני לא רוצה שתחיו באשליות. אם אתה לא תהיה אדם שמח, אתה חושב שזה ישתנה אחרי החתונה? זה יישאר אותו דבר בובי. אתה תהיה עכשיו בדיכאון לבד, יעני מבוס על החיים לבד, שם אתה תהיה מבוס ביחד איתה. זה אותו דבר, זה יישאר אותו דבר, פשוט יהיה לך על מי להפיל את התיקים עכשיו, עכשיו אין לך על מי לזרוק את התיקים. עכשיו תגיד, בגלל איך אני בדיכאון, לפני כן לא לך את מי להאשים, עכשיו יש לך אותה. אותו דבר את גברת, אם את לא שמחה בחיים שלך, את קמה בבוקר ואת אומרת, יאללה, בואו נסחוב עוד יום, מה לעשות, בעוונותינו הרבים, על כורכך אתה נוצר וכולי, כל מיני משפטים שזה, מה את חושבת שזה ישתנה אחרי החתונה? זה לא ישתנה. אני אומר לכם, יש לי ניסיון כבר, בדבר הזה לפחות, באמת שיש לי ניסיון. הרבה דברים בחיים אין לי ניסיון, אבל בזה, מאז היותי ילד, אני זוכר שהייתי בשכונה, בפעם הראשונה שקניתי אופניים, הייתי עובד בחופשים, בבין הזמנים, הייתי עובד בבניין, מרים בלוקים, מרים מלט, מרים זה, אוסף עוד 10 שקל, עוד 10 שקל, עוד 10 שקל, לא יודע כמה עלה לי אופניים. פעם ראשונה בחיים שלי שקניתי אופניים, אני אמרתי לעצמי, זהו, אני פה הבן אדם הכי מאושר בעולם. חשבתי שזה ימלא אותי, זה מילא אותי. עשיתי סיבוב בשכונה פעם ראשונה, אח שלי, אני זוכר, רואי דמעות, מה, יש לנו אופניים, כולו ברטט וזה בדאגות. ובאמת, עשינו סיבובים באופניים, וסיבוב ועוד סיבוב, ונסעתי לפה ונסעתי לשם, ואז אתה מתחתן ואתה אומר, אם אני אתחתן, זה ימלא לי את החיים, אתה מתחתן ואתה מגלה. כיף להתחתן. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, ואז אתה אומר, בסדר, זה עוד חיים, אם אתה לא שמח בחלקך, גם אם אשתך לא תהיה שמח. טוב, אז אתה אומר, אולי בגלל שאני גר בסחירות, אולי בגלל שאני עני, אין לי הרבה כסף. ואז הקדוש ברוך הוא פותח לך, וברוך השם אתה קונה בית. יש לך בית משלך. 4 קירות, מטבח, מקרר, וזה. מה שווה הבית שלך אם אתה נכנס הביתה והבית קודר? ילדים. אני בשנים שהיו לא היו לי ילדים, אמרתי לעצמי, אם יהיו לי ילדים, בעזרת השם, זה יהיה לי אור בנשמה. ילדים זה כיף, זה מתוק, לחבק אותם. אני תמיד נהנה ביום שלישי שיש לי את השעה הזאת עם הילדים שלי בבית. שחק איתם, רץ איתם, מנשק. אפילו הבת שלי הקטנה אמרה לי, אבא, תדבר עליי היום. אז הנה, אני מדבר עליה. לא יודע, היה לה ג'וק כזה, אבל אל תדבר עליי. היום אמרה, אבא, אני מרשה לך לדבר עליי. זה אור. אבל בינינו, בינינו, בלי לפגוע באף אחד, בסופו של דבר, אם אתה לא אדם שמח, גם זה לא יעשה לך את זה. גם זה לא ימלא אותך להפוך להיות משהו באמת עם משמעות בחיים. אז מה שווה כל החיים שלנו, אחים יקרים, אם אין לנו את השמחה? זאת אומרת, שלמה המלך אומר, טוב פת חרבה ושלווה בה. ואני באמת, באמת, באמת רוצה שתתמקדו בדבר הזה. פת חרבה ושלווה בה מבית מלא זבחי ריב ומדון. מה זה פת חרבה ושלווה בה? לחם פשוט. מרגרינה על הלחם, אבל זה נראה לך כל כך יפה. כי אתה אדם שמח. כי אתה אדם מאושר, כי אתה שמח בחלקך. זאת אומרת, כל דבר, אתה תשתה כוס מים, אתה תגיד, יו, איזה כיף, מים קרים לנפש היפה. מצד שני, אתה יכול לשתות גם לימונדה, לימודה נענענה, כל מיני משקאות טעימים, וכל הזמן להרגיש, לא טעים בפה שלך. זאת אומרת, במילים פשוטות, אחים יקרים, בורא העולם כבר שם אתכם בעולם הזה. נתן לכם חיים. ועוד מעט אני אדבר איתכם גם מה זה ייתן לכם שמחה, אבל אני שואל אתכם באמת שאלה פשוטה. שאלה מאוד פשוטה. במי תלויה השמחה? במי תלויה השמחה ומה תעשה לך השמחה? אז במי תלויה השמחה? זה רק בכם אחים שלי. אין דבר, אמרתי לכם. הזוהר הקדוש אומר, הכל תלוי ברצון הלב שלך. תרצה תקבל, לא תרצה לא תקבל. ומה תעשה לכם השמחה? היא תשים לכם משקפיים ורודים. הכל יראה לך יפה, אתה תראה בני אדם יראו יפים, אתה תנשק אותם, אתה תאהב אותם, אתה תראה את אשתך היא תהיה יפה, אתה תראה את האוכל שיש לך בבית הוא יהיה יפה, אתה תראה את המטבח שלך הוא יפה, את הקרמיקה שלך היא יפה, את הטלית והתפילין שלך הם יפים, את הלימוד תורה שלך הוא יהיה יפה, את החברים שלך יראו יפים, המדינה שלך תראה יפה, ובורא עולם יראה יפה. סבנת את כל העולם בצבע יפה. החלטנו לקחת עכשיו צבע ולצבוע את העולם בצבע יפה. זאת אומרת, זה כבר לא ישנה לאיזה בית אתה חוזר. זה לא משנה לאיזה בגדים אתה לובש, זה לא משנה כמה אשתך, אתה יודע, מפוארת, זה שטויות, הכל אותו דבר. האישה שלך תהיה אישה שלך, אתה תסתכל עליה במשקפיים שחורות, אתה תראה בה רק רע. אתה תסתכל עליה במשקפיים יפות, בצבע יפה, תחפש את האור, אתה תראה מלאך. אני אומר לכם, אתה תוכל לראות באשתך מלאך, מלאך, יופי, אינסופי, אתה תראה בה. אבל מה אתה מחפש, נשמה? מה אתה מחפש? אז אחים יקרים, אני רוצה להגיד לכם גם דבר מאוד חשוב, מאוד חשוב. הזוהר הקדוש אומר, הדרך לגיהנום רצופה בדיכאון, והדרך לגן עדן רצופה בשמחה. המשפט שאומר רבי נחמן מברסלב,
המשפט הזה שאומר רבי נחמן מברסלב, מצווה גדולה להיות בשמחה, אומר לתלמידים שלו, תדעו לכם בניי, אם אתם תהיו שמחים באמת, אתם תביאו אור גדול לעולם, ולדעתי גם הוא מתכוון לגאולה. אם רק נדע להיות שמחים בחלקנו, שמחים, ונלמד קצת, כמה שנספיק היום, נלמד איך להגיע למטרה הזו, אבל קודם לכן, אתה חייב לעשות החלטה בחיים שלך, אני רוצה לשנות את החיים שלי להיות בן אדם שמח, ואני אעשה כל דבר כדי להגיע לשם. אני אעשה כל דבר, אם זה אני אקח את עצמי עכשיו לטיולים, אם אני אתחיל לעשות דברים טובים, אם אני לא יהיה עצלן וישב כל היום בבית ויסתכל על תמונות וישעמם בדברים שלי שיעשו לי רע. לדוגמה, סרטים. אין לי דבר, אני באמת, עכשיו לא מדבר איתכם בתור רב. אני אומר לכם, מבחינת שמחה, הם שלוקחים לך את החיים לדאון, אתה שורף שעתיים מהחיים שלך על כלום, אתה מתעורר אחרי סרט, לא עשית כלום, שרפת את החיים שלך על כלום. אני אלחם בזה. אני אצא מזה, אני לא אבזבז את הזמן שלי על שטויות, במקום זה תנהל שיחה יפה עם אשתך. שב איתה, תקשקש איתה, תלך איתה לטיול, תיקח את הילדים שלך לסיבוב, תלך עם חבר טוב, שב איתו, דבר איתו. תעשה פעולות מרנינות לב. אבל לפני כן, החלטה שלכם. אתם רוצות להצליח בחיים שלכם? תחליטו. אני רוצה להיות בשמחה. עכשיו הקדוש ברוך הוא כבר ישלח את כל המלאכים שלו, את כל מלאכי השרת, כדי שמה? כדי שהם יביאו לכם את המצב הזה של שמחה בתוך הלב שלכם. מה שאמרתי לכם מקודם, בשם הזוהר הקדוש, שהדרך לגן עדן רצופה בשמחה, הכוונה היא שכל הדברים הטובים שתוכלו לעשות בחיים שלכם, יבואו ברגעים של שמחה. למשל, אם עכשיו יגיד לך חבר, בוא נלך לעזור למישהו. בוא נעשה מצווה, יש פה איזו אישה, אלמנה, נזקקת, צריכה כסף, או צריכה עזרה, יש פה איזו משפחה שמצב כל כך קשה. בואו נלך, נשפץ להם את הבית, נעשה להם איזה מעשה גדול. אם יש לך מצב רוח טוב, אנרגיות טובות, הסתכלות חיובית, אתה תקום, תגיד יאללה, בוא, ביחד, הלב שלך שמח. אבל אם אתה חס ושלום מרגיש דאון, עצוב, העולם לא טוב, רע לי, מה אתה תגיד? עזוב אותי, אין לי כוח. ובאמת כך אני מרגיש. רוצה ללכת לפה, ללכת לשם, לעשות פה, לעשות שם. אם אני, יש לי אנרגיות טובות, אני מרגיש טוב לי על הלב, אז הלב שלי שמח, יש לי כוח לעשות דברים טובים. יש לי גם, אני אגיד לכם את האמת, כשאתה שמח, אתה גם לא נופל בעבירות. כל אלו האנשים שבאו אליי וסיפרו לי שהם נפלו בעבירות, אם זה בזוגיות ודברים, הכל התחיל בדיכאון הפנימי שלהם. דיכאון, הוא מתחיל להשתוטט באינטרנט. למה אתה מסתכל שם? אתה לא רוצה את זה. הוא אומר לי, אני לא רוצה, אני יודע, זה רע, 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 רע. למה אתה נכנס? הרב, רע לי. הוא בדיכאון, דיכאון מוריד אותך לכל המקומות הכי רעים בעולם. תבדקו את זה, תראו מתי נפלתם בדברים לא טובים, כשהמצבו שלכם היה למטה. אם אנחנו נבין כמה זה חשוב לאדם להיות בשמחה, כמה כיף לך להיות שמח, כמה ברכה תהיה לך בעולם, בעולם שלך, עולמך תראה בחייך. בורא עולם ישפוך עליך שפע של אור, כי אתה מגנט של טוב. אתה לא מגנט של רע, אתה מגנט של טוב. תבדקו את זה, אחים יקרים. יש אדם, המחשבות השליליות שלו רודפות אותו, השכם והערב, השכם והערב, כל הזמן רע, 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 רע. מה יהיה מחר? על הפנים. מה יהיה מחרתיים? על הפנים. מה יהיה עוד שנתיים? על הפנים. הוא מגנט של דברים רעים. מאידך גיסא, יש בן אדם משתבח שמולד, מה יהיה מחר? מצוין, גן עדן. למה גן עדן? כי השם הוא טוב, כי האנשים הם טובים, כי הבריאות שלי טובה, כי החיים שלי טובים. אני אלמד איתכם ביחד עוד מעט איך נגיע לטוב הזה, לטוב, לשמחה התמידית. אבל לפני כן, אחים יקרים, אתם צריכים לעשות את ההחלטה. בזוגיות, אחים יקרים שלי, אין לי מילים בפה מספיק, אני מדבר הרבה על זוגיות, לא הרבה, לא פה, אבל כשאני מדבר על זוגיות, אין לכם מושג. כמה אישה שמחה זה אור בבית. וואי, איזה אור בבית, אישה שמחה. מה שבעלך יעשה בשבילך כשאת תהיה אישה שמחה. אם היו נשים יודעות את זה, בבית ספר לא הם למדים כלום. כלום. רק תהיה אישה שמחה. תהיה חיובית, תמיד חפשי את הטוב, תמיד תראי בבעלך את הטוב, אין דבר. מה כאן לפעמים הבעל אומר, איזה יום שחור היה לי. אשתה אומרת לו, כן, גם לי היה שחור, השתבח שמו לעד, באמת עולם שחור. ואז הילדים אומרים, משתבח שמו לעד, יש פה חגיגה של אסוואט, שחור, אז יאללה, גם אנחנו בשחור. במקום זה בא אלו, אשתה אומרת לו, כפר הנשמה שלי, אין דבר, תראה איזה מתוק אתה, תראה איזה, היום לא קרה כלום, מחר יהיה יותר טוב, אתה תראה, אתה תצליח, תראה כמה דברים טובים יש בך. מעודדת אותו, מרימה אותו, הבעל, מה זה מעריך אותך? את יהלום.
אותו דבר גבר, בא אשתו בא הביתה, קצת בדיכאון, קצת זה, קם, מתחיל לרקוד לה, אני לא צוחק, אחים יקרים. אותך שם מוזיקה, מתחיל לעשות לה פרצופים, לרקוד, אתה, הוא אומר, רק שתחייכי, אשתי יקר, רק שתחייכי. איזה כיף לחיות עם בן אדם שמח. שלום בית, שלום בית, שלום בית, שלום בית. אי אפשר לריב עם בן אדם שמח. אי אפשר לריב איתו. מה את רוצה? לא הדלקתי את הדוד. כפרה עליי ועליך. יאללה, בוא נרקוד קצת, ימיים מתחממו עוד מעט, נעשה שמח, תביא כמה כוסיות, נשתה ביחד והכל יעבור. זורמים, לוקחים את הדברים בקלות. מתי מתחיל שלום בית? הוא עשה לי, היא עשתה לי, זה הלך לי, זה קרה לי. הכל כזה שחור, הכל קשה, הכל לא הולך. אין זרימות, אין כלילות, הכל נתקע להם בחיים, אז כל הזמן תקועים. אם אני מצליח עכשיו לקחת את שני בני הזוג, אומר להם, תשמעו, קחו שתיכם מטרה עכשיו. המטרה היא לבן, הכל לבן, הכל יש, אין. אין בלקסיקון שלי אין, עוד מעט אני אדבר על זה. אין את המילה אין, אין, ואין גם את המילה לא. הכל כן. אין מילה אין לא, ואין, את המילה אין, אין בלקסיקון, ואין את המילה גם לא. הכל כן. אני אצליח? בטח שאני אצליח. מה קרה? מה השאלה? בטח אני אצליח. תגיד לי, אנחנו נחתן את הילדים? מה זה מעדל אותם? נעזיר להם עתונה, ישתבר שמותנחדים לחתן. תגיד לי, אני אמצא זיווג? כן. יהיה לי כסף? כן. אני אצליח להיות שמח? כן. הכל כן. והמילה השנייה זה יש. יש. רק יש. אין מילה לא. עוד מעט מעט את זה. אבל עכשיו, אני רוצה לסגור את החלק הראשון הכי מקרים שלי. אתם תהיו דבש. אתם תהיו דבש. זאת אומרת, אם אני מסתכל לכם בעיניים ואומר לכם, אחים שלי, תהיו שמחים, זהו. אתם כבר תדבקו לבד לבורא עולם, אתם תרדפו אחריו, כי הנשמה שלכם רק תשאף לטוב. אתם תאהבו את החברים, יאהבו אתכם כולם. מי שאוהב את הבריאות, אוהבים אותו כולם. לא יעזור כלום, רק תאהב, תראה טוב. אל תראה באף אחד את האין. תראה בכולם את היש. תראה את היש בהם, איזה אור גדול יצא לך מהנשמה שתראה ביש, את הילדים שלך. באמת, אחים יקרים שלי, אני רואה את היש בילדים שלי, אני פשוט מחבק ומנשק, אפילו עכשיו הילדה שלי עשתה שיעורי בית, ראיתי את הכתב שלה, אמרתי לה, איזה כתב יפה יש לך, נשקתי אותה. אני לא מחפש עכשיו מה אין בה, אז היא לא עזרה לאמא שלה כל כך, כי היא לא, בקטע הזה היא לא היפרון הכי חד בקלמר, היא לא מי יודע מה. אבל יש לה כתב יפה, היא עושה שיעורי בית, חיבקתי, נשקתי, אני מחפש בה את היש. אחים יקרים שלי, בבקשה, זה בידיים שלכם. ציירו לכם עכשיו מטרה. אני אלחם כל החיים שלי להגיע לשם. למה? כי יש שם הכל. ותדעו לכם, כמה שעות אנחנו משקיעים בעבודה, להביא פרנסה הביתה? 8 שעות? 300 שעות בחודש? עבודה רץ, אתה רואה אנשים שיהיו בריאים, נהגי המשאיות ועובדים כאלה, ובאמת, בזה את הפכת אוכל לכם, עובדים מאוד קשה. אני אומר לו, נשמה, בשביל כמה שטרות אתה עובד 8 שעות ביום? בשביל כמה שטרות, בספק תהנה מהם, ספק לא תהנה מהם. מה תהנה? תבוא הביתה, תשכב עכשיו, תשתה בקסימום בקבוק בירה, אני יודע מה שאתה אוהב לעשות. אתה לא תהנה מהשטרות, לא שווה לך להשקיע שעה ביום על הליהנות ממה שאתה עושה? ליהנות מאשתך? מהילדים שלך? מהבריאות שלך? בוא, בן אדם בריא. אני אומר לכם, ששבועיים, שבוע וחצי הייתי חולה, אני אומר, וואלה, איזה כיף לאנשים בריאים, יכולים ללכת עכשיו לפארק לאומי לעשות סיבוב, אין לי כוח לעשות סיבוב, אין לי כוח לכלום. אתה בריא, אח יקר שלי. למה לא תהנה מזה? למה לא תהנה מזה שאתה בריא? למה לא תהנה מהחוכמה שאלוקים חנן אותך? אלוקים חנן אותך בחוכמה, למה אתה לא נהנה מזה? אז אתה משקיע 8 שעות בלהרוויח כסף, תשקיע שעה ביום כדי להיות אדם שמח, והשמחה באה כתוצאה מבורא עולם משתבח שמו לעד, שזה אור גדול לנשמה שלנו. והשמחה הזאתי תהפוך אותך לאדם חיובי. תהפוך אותך גם רווקות יקרות, תדעו לכם, אתם עומדות לפני רגע מאוד מכריע בחיים שלכם, אתם לא יודעות את זה. הסימון לא נופל עכשיו, הוא אחרי החתונה, אולי עוד 10 שנים תבינו מה זה הכרעה להתחתן. אם אתם רוצות לעשות שינוי בחיים שלכם, זה הזמן. הזמן עכשיו לבוא להשתנות, להיות אישה חיובית, אישה שמחה, ולפי הגובה שאת נמצאת ברולם יתאים לך את החתן שלך. זאת אומרת, אם את תהפכי להיות אישה חיובית וטובה ורואה אור בחיים ותמיד מאמינה בטוב ותמיד חושבת שיהיה טוב, בורא עולם ישפוך לך את זה. הוא יביא לך את הבחור שלך, אותו דבר על הכלה. כשאתה בחור יקר, אני מדבר לרווקים המתוקים שלנו, זה הזמן, הזמן שלכם להשקיע, כי עכשיו לפי הפעולות שלך, לפי המעשים שלך, הקלה שלך תגיע, אחי יקר שלי. שווה לך להשקיע, שווה לך לתת גז,
שווה לך לעשות שינוי, להגיע באמת באמת מלא מלא באור, מלא בשמחה. אין יותר גדול מזה, אחים יקרים. עכשיו בואו נלמד קצת איך אפשר להפוך להיות בשמחה. אני אדבר בשני מישורים על העניין הזה של שמחה. לא להירדם. אני אומר לכם עכשיו שווה דבר הרבה כסף, ומה זה נרדם? כל החיים שלך שאתם תלויים, ותהיה שמח, אחי יקר שלי, נלמד איך להיות שמחים. זה כמה כסף אנשים משלמים לנו לקאוצ'ר ואיזה... ואתה יודע, פגישה פעם בשבוע, ועד שהוא מלמד אותך, ובסוף תשלם לו את ה-400-500 שקל, ובפגישה הבאה, 7 שנים אתה צריך לשבת, אולי יצא איזה משהו בקופסה יזוז. עכשיו מזיזים עניינים, חיים יקרים, עכשיו קוראים אותו עכשיו, קוראים אותו, עכשיו זהו, גמרנו, עכשיו אנחנו נהפכים להיות אנשים שמחים. רוצים להיות שמחים? אתם מבינים את הרצון העז? צריך להיות רצון העז? אם אין לכם את זה, לא יצא מכם כלום. צריך להיות רצון אמיתי. בוא נשנה את החיים שלנו לטובה, בוא נהפוך להיות אנשים שמחים. אני מאמין באמונה שלמה, כל אחד מכם יכול להיות אור גדול בעם ישראל, אור גדול. אנשים ידבקו אליך, כי אתה מקרין אור, אתה מקרין עושר, אתה מקרין שלווה, אתה מקרין טוב, לא רע. אתה לא מחפש רע, אתה מחפש טוב. אז קודם כל, אחים יקרים שלי, הדרך אל העושר, הדרך אל העושר חייבת להיות קבועה אצלנו בראש, בתת מודע, כל, זאת אומרת, אם עושים עכשיו פה, פותחים מאחורה, רק יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי. אין מילה אין לי. אין. איך יכול להיות? כי אם אתה מתרכז באין לי, כמו שהרבה מאיתנו מתרכזים, לעולם לא תהיה שמח. אם אני אתרכז במה שיש בי, בדברים הטובים, ואני לא חזק בזה, אני מודה ומתוודה, אני לפעמים, אחי, מתבייש לומר לכם, אני פתאום מרגיש, אני מרגיש בתוך עצמי, וזה הרגעים שאני מרגיש שהיצר מוריד אותי למטה, מוריד אותי למטה. אני אגיד לכם את זה בשקט, אני מתבייש לומר את זה. שאני חס ושלום רשע אפילו. ככה אני מרגיש לפעמים, סתם יצר מבלבל אותך. הייתי חולה, התפללתי ביחיד בבית. מה יכולתי לעשות? לא יכולתי לזוז, גם בתפילה הייתי פטור. באמת הרגשתי ממש השם ירחם ויציל. התפללתי בבית. מה היצר הבא ואומר לי? תראה את זה, קורא לעצמו רב, מתפלל בבית ביחיד. הוא גאון היצר הרע. הוא כל הזמן יתפוס אותך, אחי יקר שלי, מה אין לך? הוא כל הזמן יזכור לך ויזכיר לך כמה את לא טובה בזה, וכמה את חלשה בזה, וכמה הילדים שלך כאלה, וכמה הבגדים שלך כאלה, וכל הזמן הוא יזכור להגיד לך את הנקודות שאין לך. במה לא הצלחת? המלחמה שלך, יהודי יקר, תוציא את המילה אין לי, יש לי, יש לי, יש לי ויש לי. ואתם תראו, תוך 5 דקות אנחנו נפחים להיות אנשים עשירים. 5 דקות. 5 דקות של יש לי, 5 דקות של טוב, 5 דקות של רגע, של מחשבה, של יש ולא אין, ופתאום אתה מגלה שאתה בן אדם מיליונר. כמו שאמרתי לכם על אותו אחד שאמר לי, אם יום אחד תהיה עשיר, הוא מהטלוויזיה, אמר לי, מה יקרה אם יום אחד תהיה עשיר? אתה תהיה מפורסם, תהיה עשיר, אתה תגור בווילה עם חומות, אף אחד לא יוכל להתקרב אליך. אמרתי לו, למה אתה חושב שאני היום לא עשיר? למה אני היום לא עשיר? היום יש לי בית, ברוך השם, יש לי קרמיקה, יש לי מקרר, יש לי תנור, יש לי מיקרוגל, יש לי אישה, יש לי ילדים, יש לי ויטרינות שנפתחות ונסגרות, חם, קר, יש לי מזגן בבית, יש לי אפילו שלט למזגן. למה אתה חושב שאני לא עשיר? יש לי, אתם יודעים כמה דברים יש לי? יש לי גרביים, יש לי נעליים, יש לי כאבי אוזניים, יש לי ויש לי. אתם יודעים כמה דברים יש לכם, אחים יקרים? אז בואו נתחיל בשני דברים חשובים. בשני דברים חשובים, באמת, באמת. לכולם יש את זה, לכולם יש את זה. אתם עשירים, אתם מלכים, אתם... אז, אבל היצר רם משכנע אותך, לך לרע לי. אתה כל הזמן, אסור לבקש בשבת בקשות אישיות. למה? כי זה מכניס לך לדיכאון. אסור בשבת לבקש בקשות אישיות. ובאמת, שמע קולנו, אדוני אלוהינו, אב הרחמן רחם עלינו, חוס ורחם עלינו, וקבל רחם ורצה לתפילתנו, ריבונו של עולם. אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, ואין לי ככה, ואין לי ככה, וטוב לי ככה, וקשה לי ככה, ורע לי ככה, ונפלתי ככה, ואין לי... איזה דיכאון, יא הבא, אומר לך בשבת, תעשה טוב ותשתוק כבר. תשתוק, עמת, אין לי ואין לי ואין לי ואין לי ואין לי. ואחים יקרים, תבדקו בעצמכם. אני רואה את זה לפי הברכות, לפי הברכות. אם אני עומד עכשיו ונותן לכולם ברכות, אני כמה שאתה רוצה, אני שבועיים לא גומר פה. זה האקזמה ברגל, האקזמה זה, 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 ז
בסדר, אני מבין, אבל איך המוח שלך עכשיו כל היום, כל היום מלא בצרות, צרות, צרות, איך תהיה שמח? אם אני עכשיו, אם אתם, תשימו לב, שימי לב, תקשיבו טוב עכשיו מה שאני אומר לכם, אם את עכשיו לא יודעת את הדברים הטובים שיש בך, ודיברתי על זה המון, את לא יודעת שאת טובה נגיד, את מסורה, את בשלנית טובה, את אוהבת, את צדיקה, את יראת שמיים, את זה, את זה, את זה, את זוכרת מה שאת כעסנית, ואת כך וכך וכך. זאת אומרת, יש לי, אמרתי, כל הזמן יש, זה בכמה מישורים. מישור אחד, זה המישור הפנימי שלי. המישור הפנימי שלי, מה יש בי? אמרתי לכם, אתם לא מבינים, אמרתי לכם משפט מפחיד. שאני עכשיו חושב לעצמי שאני רשע לפעמים, זה מפחיד. למה זה מפחיד? זה לא משנה מה תעשה בחיים שלך, תמיד תרגיש רשע, איזה איפה תהיה לך שמחה בלב? זה היה היצר הרע הגדול של האדם. אם אתם, אחים יקרים שלי, לא יודעים את היש שבכם, מה זה יש שבכם? את התפילין שהנחתם, את הצדקה, את זה שבאתם לשיעור עכשיו. ואתה אומר, טוב, באתי לשיעור כי היה לי משעמם בבית, באתי לשיעור כי זה מחזק אותי, אבל אתה לא אומר, שמה, יש בי דבר טוב. יש בי דבר טוב. יש בי רצון אז להיות יותר טוב. אני מוכן להקריב בשביל זה, לקחת את האוטו, לבזבז דלק, לבזבז זמן, לבוא, לחפש חניה פה 3 שעות, השתבח שמו לעד. להידחף פה ולשבת ולהזיע ולהידחף פה בין קהל גדול. בשביל מה? בשביל להיות טוב יותר. יש לי את זה. אף אחד לא יוכל לקחת לי את זה. יש בי טוב. יש בי מידות טובות. כל אחד מכם, ובאמת, באמת בדור שלנו אני רואה את זה בגדול. הייתי עכשיו עם 90 חבר'ה באומן. אני מאוד אוהב את זה, אני רואה בהם אורות, הייתי עם כמה חבר'ה משלי, כביכול צחי ועוד אברכים, 3-4 אברכים, ו-90 חבר'ה מבחוץ. אני מסתכל עליהם, תראו איך בן אדם יכול להסתכל, תודה רבה אחי שלי, תודה רבה נשמה. תסתכלו איך העולם שלך יכול לראות ורוד, ישבנו איתם. כן, סליחה. צחי היה שם הכוכב של כולם, מצחיק את כולם, קרא את כולם, שמח, צחק, עשה אור גדול. אני דיברתי יותר על, כאילו... להתחזק, והוא שם עשה באמת שמח לכולם. אז היה לנו שיחות בינינו. אני וצחי ככה ישבנו ודיברנו, ואמרתי, צחי אומר לי, תשאולה, תשאולה, אני מקנה בהם. אני מקנה בהם. צחי חזר בתשובה לפני 20 ומשהו, באמת, ברוך הוא רציני כבר הרבה זמן בעולם התורה. אמרתי לו, מה אתה מקנה בהם? הוא אומר לי, תשמע, הם מלאכים הילדים, הבחורים האלה, מלאכים. איזה טוב יש בהם, איזה רצון יש בהם, איזה אורות יש בהם. איזה כמיעה לשמוע ולהתחזק. הוא לא חיפש מה אין בהם, הוא חיפש את האור, ובאמת, כשאני עמדתי בשדה תעופה ונפרדתי מכל מי שראיתי לידי, זה היה חיבוק של אהבה. למה חיבוק של אהבה? איך אני יכול לאהוב אותך בתור בן אדם? חשבתם על זה פעם? איך אני יכול לאהוב אותך בתור בן אדם? להסתכל מה יש בך, יש בך טוב, תשאול זה מלא טוב. אתן לכם דוגמה, עזרה, אני רואה בן אדם עומד עכשיו, היה לו מזוודה כזו. אני רואה חבר שלו ניגש אליו, אומר לו, אתה צריך עזרה במזוודה? אומר לו, לא רוצה, לא צריך. אומר לו, לא, אני אקח את המזוודה. אומר לו, לא צריך. אומר לו, אין בעיה, אני ארים לך את המזוודה, אני אפגוש אותך. לקח לו את המזוודה. אתה מסתכל על דברים כאלה, אתה מחפש את הטוב שבו, אתה פשוט מתאהב בבן אדם. אני אומר לכם, אם אתם רוצים לאהוב את החיים שלכם, תראו את היש שיש לכם בחיים. מה זה את היש שיש לכם בחיים? את היש שיש בכם, את הטוב שיש בכם, את החסד, את הגמילות חסדים. כשאתה בא לפגישה עם בחורה, אני מדבר על זה המון, כשאתה בא לפגישה עם בחורה, מה אתה מוכר? אתה מוכר אותך, אתה מוצר. אתה מוצר, סליחה שאני מדבר ככה, אני רוצה לחדד את הנקודה, כן? אתה בעצם בן אדם, אתה צריך למכור את עצמך. גברת, כדאי לך לחיות איתי. אותו דבר בחורה. את נפגשת עם בחור, אני הגברת, כדאי לך לחיות איתי. אני אעשה לך טוב בחיים, אני אישה טובה. מתי אני יכול למכור סחורה טובה? מתי אני יכול למכור סחורה? כשאני מאמין במוצר. מה זה מאמין במוצר? אני יודע שיש במוצר דברים טובים, אני יכול למכור אותו. אבל אם אני לא מאמין, למשל אדם שחס ושלום יש לו תיקים במשטרה, וילד קצת עושה בלגניסט, עושה בלגן. אני באמת לא מאשים אותם בכלל. ואוי ואוי למי שישים אותם. אף אחד לא גדל שם, מי שהיה גודל שם, יכול להיות שהיית יותר גרוע, אל תשפוט אף אדם בעולם. אבל נגיד בן אדם כזה, והוא כל הזמן הולך, הוא אומר, שמע, אני יש לי מלא תיקים, יש לי כך, אני עשיתי בלגן, עשיתי כך, וגנבתי פה, ולקחתי שם, ועשיתי מעשה רע. נראה לכם שהוא יצליח למכור את עצמו בתור בן אדם טוב לבחורה שיושבת מולו? אתה לא מאמין במוצר. אותו דבר גברת, אם את לא מעריכה את עצמך בכלום, את לא חושבת שאת טובה בזה, את לא טובה בזה, את לא טובה בלימודים, את לא טובה במידות, את לא טובה בזה, בניקיון, את לא טובה בזה. את לא טובה בעבודה, את לא טובה בדברים אחרים. איך תמכרי את עצמך? אז דבר ראשון זה,
אנחנו צריכים לדעת את הטוב שיש בכל אחד ואחד מאיתנו, ויש בנו הרבה טוב. והדבר השני הכי יקרים, זה מה שיש לנו בחיים. מה שיש לנו בחיים, אמרתי שני מילים, יש וכן. עוד מעט נגיע לכן. אבל יש הכי יקרים, יש, יש לי, יש לי, יש לי ויש לי. מי שמתרכז בחצי כוס המלאה ריקה, כלום בעולם לא יספיק לו. שום דבר. וזה אדם מושלם. אדם מושלם זה אדם ששמח בחלקו. הוא כל הזמן מתסכל סביבו ורואה את היש. אדם כזה, אני בוא נגיד ככה, אם אני עכשיו רוצה לעשות איזה משהו שכולם ירצו לשמוע אותו, סרטון, לכתוב למעלה, שכולם ייכנסו לשמוע אותו, זה מחשבות חיוביות. זאת אומרת, איך לנצח מחשבות שליליות? אני לומד איתכם עכשיו איך להפוך את המחשבות שלנו למחשבות חיוביות. אמרתי את זה כבר פעם, המוח שלנו רגיל, הוא מתרגל. אם אתה נכנס לחדר, מתמקד בדברים השליליים, במה אין בחדר, אתה כל דבר שתסתכל בחיים, ויש אנשים משתבח שם הולד, הם שומעים הרצאה, והם כל הטעויות של המרצה בהרצאה הם זוכרים. כן, אחד בא אלו, אומר לי, הרב, את הפסוק הזה לא אמרת טוב, ואת הפסוק ההוא לא אמרת טוב, ופה התבלבלת, זה לא אמר על מפרק, זה הגאון מבילנה, וזה, ואמרת את זה, בקיצור, השתבח שם הולד. זה אדם, אני לא מאשים אותו, שהמוח שלו רגיל לחפש שלילי. ואוי ואבוי לחיים של בן אדם שהמוח שלו רגיל לראות שלילי. בת ישראל יקרה, כשאת תתחתני, בעזרת השם, אני מקווה שלא יהיה לבעלך שום דבר שלילי, אבל בדרך כלל יש. הסריטות יוצאות בדרך כלל אחרי החתונה, פתאום בורח לו איזה, כל אחד יש לו את הבעיה שלו. והכל ת... שיפר, מה קרה? נתקעת באמצע שם? כאילו, לאן אתם נכנסים? איפה תשבו בדיוק? סתם, זה סקרן אותי. יש מקום? אוקיי. עכשיו, איפה הייתי? בלבל אותי, שיפר הזה, שתיבה עכשיו הזה. אני שמח שהגעת, שיפר. אני שמח שהגעת. תן איזה רטט אחד. טוב, אה? כן, אז זהו. אז מה אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים? אתה עכשיו, המוח שלך, מה מחפש, נשמה? מה המוח שלך מחפש? את היש או את האין? אני ראיתי משהו מאוד יפה. כל אלו שמחפשים את השלילי, אתה יודע, מלכלכים ותפסים, זה מסכנות שיש להם, כי בכל דבר הם מכניסים את ה... אתן לכם דוגמה. עכשיו אתם רואים אותי יושב פה. אוקיי? ישנם אנשים שיגידו, בטח איזה גאווה יש לו בלב, יושב שם על הבמה וחושב שהוא מי יודע מה. טוב, נגיד, ויש כזאת מחשבה. מאיפה זה נובע? אז שמעתי חידוש מאוד יפה. האדם מפרש מה היה קורה אם הוא היה במצב הזה. זאת אומרת, אותו אדם שהגיע למסקנה שהרב הזה יושב ומתגאה, זה בגלל שאם הוא היה יושב פה, זה מה שהוא היה עושה. אז הוא אומר, כנראה שהוא מתגאה. זאת אומרת, אתה יכול לבדוק בדיוק איפה אתה נמצא לפי מה שאתה חושב על בני אדם. זאת אומרת, אם אתה רואה בן אדם עכשיו, קנה בית גדול, עשה וילה גדולה, השתבח שמו לעד, מפוארת וזה, ואתה אומר לעצמך, ברוך השם, למה לא? בטח עשה איזה טוב בשביל אשתו, שיהיה לנוח עם הילדים, הבן אדם יש לו לב זהב, סימן שיש לך לב זהב. אבל אם אתה אומר, כן, הוא גנב וילה, בטח, רוצה לעשות שופוני, רוצה לנקר לכל העולם את העיניים, זה בגלל שאם אתה היית שם, ככה אתה היית עושה, לכן אתה מפרש את מה שהוא עושה. לכן אל תפרשו דברים רעים, תמיד תפרשו דברים טובים. עכשיו בואו נראה אחים יקרים שלי. אני עכשיו מחפש יש, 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 יש. או אין, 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 אין. כמו בילדים שלי, בעצמי, בבית שלי, במדרגות שלי, בבגדים שלי, באוכל שלי. כל דבר ביום, אתה יכול לפרש אותו לאין. למשל, אתה אוכל ארוחת בוקר חביתה. זה יכול להיות נחמד, חביתה, כי יש לך חביתה. אבל אתה יכול להגיד, מה זה חביתה? אכלתי בקפולסקי, אני יודע, באיזה מסעדה, היה אומלטים, אני יודע, אני לא מבין בזה, היה גבינות חלאויה, אני יודע, זה גבינות מיוחדות, והיה... מה זה? היה שם, איך קוראים לזה? דגים וכל מיני, מה זה החביתה הזו? אתה אוכל חביתה ואתה מבוס על החיים. אתה נשוי לאישה, אני עכשיו, באמת זה אמיתי, אחים יקרים שלי. זה אמיתי, אתה נשוי לאישה ואומר, תשמע,
אין לה את זה, ואין לה הרבה כסף, ואין לה 17 שנות לימוד, והיא לא מביאה 20 אלף שקל בחודש הביתה, והיא לא כך, והיא לא כך, והיא לא כך, והיא לא כך. נשמע, זה החיים שלך. אתה בחרת לחיות בגיהנום. אתה בחרת, כי אתה מחפש את האין שבאשתך. אבל בוא תסתכל רגע על יש, ובאמת זה יכניס לכם אהבה גדולה, אחים יקרים שלי. אני באמת לפעמים אומר, זה כל כך פשוט לאהוב. זה כל כך פשוט לאהוב. זה לא קשה לאהוב. לפעמים אנחנו אוהבים בהגזמה אפילו, נכון? אבל זה קל לאהוב. למה זה קל? כי אני מחפש את היש בך, יש בך דברים טובים. אתה יודע מה, עשית מעשים כאלה וכאלה וכאלה. אבל הנה, באת עכשיו. הייתי באיזה חתונה, סיפרתי לכם, של העולם לא העולם הגבוה, העולם היותר נמוך, בוא נגיד. שומרי ראש, אחד בא עם איזה 17 שומרי ראש, שומרים מסביבו ככה. עכשיו, אני ישבתי בשולחן שלי, כל השומרי ראש עזבו אותו ובאו לקבל ברכה. אמרתי להם, חבר'ה, בוא נע, הוא לבד, שלא יודע, עשו לו משהו עכשיו. אני אומר לכם, מורידים את היד, אומרים, תן לי ברכה. תן לי ברכה, מה אני אברך אותך? שאני אחזור בתשובה. שאני אחזור, אומר, כולם, לא יוצא מן הכלל, כולם. יש להם פרצופים, טוב, אחד יסתכל עליו. אומר לך, יש לך פרצוף, הם מפתחים כאיזה פרצוף ש... תתעדה, תעלם, אל תהיה פה. כאילו, מבחין כזה. ואתה יושב מולו, והוא מוריד את היד, ואומר לך, ברך אותי, מחזיק את היד ומנשק אותך. עכשיו, אני מתרכז רק בטוב שלו עכשיו, אני מתרכז בטוב שלו. אני אומר, תשמע, הבן אדם הזה בא רב, הוא לא יודע כמה הוא מכיר אותי, אני גם לא רב מפורס, כאילו, בא בן אדם, יושב בחתונה פשוט. הוא מוריד את הראש, כאילו, והוא גבר, זה, אתה יודע, זה לא... הוא מוריד את הראש ומבקש ברכה לחזור בתשובה. אני ברגע הזה רואה בו יש, אני רואה בו אור, אני אוהב אותו, ותדעו לכם, אחים יקרים, עכשיו אני יכול להשפיע עליו. אני יכול, ועמדתי שם כמעט עד 1:30 בלילה. אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, ואנשים שגדלו באמת בשכונות לגמרי, מסכנים, מסכנים. אמרתי, אחד בא אליי מסכן, אומר לי, הרב, יש לי חרדות. אמרתי לו, לא, למה יש לך חרדות? אומר לי, ירו בי 3 פעמים. מסכן. אנשים כאלה, אתה מבין, איזה סרט, יעני, אחד יש לו חרדות, אשתו קצת מפחידה אותו, זה, אתה מבין, יש לו סיבה לחרדות. עכשיו, אני עומד איתם, באמת, אני אומר לכם עכשיו משהו מאוד מאוד חשוב, אני עומד איתם, אני מסתכל על הבחור, אני מחפש בו את הטוב, ואני רואה, הוא בורא, הוא מוריד דמעות. אומר לי, הרב, אני בחיים שלי לא בכיתי, אני גבר. בחיים שלי, הוא עומד ומוריד דמעות, הוא לא מסליח לפקוד, להפסיק לפקוד. נגעתי לו בלב. חיפשתי אצלו את היש, לא חיפשתי את האין. מה שאנחנו אוהבים לעשות, כדי להוריד את האחר, אנחנו אומרים, עזוב, זה בן אדם, מאיפה הוא בא, כמה דברים הוא עשה, כמה רע הוא עשה, כמה אני יודע, לא משנה מה. אתה מנסה להוריד אותו, במקום לנסות להוריד את הבן אדם שיושב מולך, תרים אותו ביש שבו. אם אני אכנס הביתה ואסתכל באשתי, מה יש לה, יש לה, יש לה, יש לה, תוך 5 דקות אני מרגיש אהבה אדירה. אותו דבר בילדים שלי. ותדעו לכם, אין לכם מושג, היה לי עבודה, אני לא רוצה לדבר על זה, עם אחת הבנות שלי. קושי וזה וזה, עבדתי איתה על היש שבה, יש שבה, יש שבה, יש בה המון דברים טובים, המון. לא יאומן, אני כל פעם נכנס אבא להכין לך עוגה, להכין לך חביתה, והיא עושה לי עוגה כזו ועוגה כזו, אבא, רציתי לעשות לך עם קצפת, לא יצא לי עם קצפת. כל כך הרבה טוב, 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 פתאום, ואני אומר לה את זה, כמה טוב יש בך, כמה טוב יש בך, יש בך טוב כזה ויש בך טוב כזה, פתאום הציונים מתחילים לעלות. פתאום הציונים מתחילים לעלות, פתאום היא חוזרת הביתה עם ציונים באמת שונים לחלוטין. אני שואל אתכם, אתם יודעים מה יש לכם בחיים? רוב האנשים לא יודעים. מה יש לי? מה זה, מה יש לך? יש לך בגדים, יש לך חברים, יש לך הורים, יש לך עולם, אתה יהודי, זכית להתפלל, זכית להניח תפילין, זכית לשמור שבת, זכית לעשות נחת רוח לבורא עולם, אין לך צל של מושג כמה אתה טוב, כמה דברים טובים יש בך, כמה מידות ומעלות טובות שאלוקים ברא וחנן בך. יש? יש? אז נכון שאין לך מרצדס או אין לך איזה מכונית מטורפת, אבל יש לך רגליים ללכת, אתה בריא ללכת. אני אומר לכם, אחים יקרים, ללכת ברגליים, לנסוע באוטובוס, לעלות, לרדת, חוויה. יש לך את הבריאות, אתה בריא, יש אנשים שיש להם מיליארדים, יש להם כל טוב מצרים, הכל, הכל, הכל. אין להם את השתי רגליים הבריאות שיש לך, השתבח שמו לעד. היום הייתי פארק לאומי, ברוך השם, אני הרגשתי יותר טוב, הלכתי לעשות סיבוב. יש שם איזו קבוצה של אנשים, מה צריך בעלי צדיקים, בא לי לנשק אותם. הם לוקחים עיוורים, אנשים עיוורים, לא על אף אחד מעם ישראל. והם ככה לוקחים אותם ועושים איתם התאמנות בפארק. הם כל אחד שלא רואה לו עליכם, לוקחים אותו אחד מימין, אחד משמאל, ועושים איתו סיבוב. אומרים לו, פה יש מדרגה, פה זה, תרים ידיים, תראה, תראה, פה יש מפל יפה, פה איזה, פה הם ככה. איזה מעשה אצילי הם עושים, זה משהו מדהים. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, יש לי עיניים!
אני הולך, אני רואה, אני בריא, ברוך השם, הנה, את שבוע שעבר לא יכולתי ללכת, היום אני יכול לעשות סיבוב, אמנם לא הכי חזק, אבל אני יכול לעשות סיבוב, אני רואה, אני יכול לאכול, אני יכול לישון, אני יכול לחלום, אני יכול לחשוב מה שבוע שעבר לא כל כך יכולתי. דברים שאתה יודע, מינימליים פתאום, יש לי. נכון שיש לך עכשיו הרגשה הרבה יותר טובה שאתה נזכר במה שיש לך, או שגם זה לא עזר, כאילו, אתה עדיין תקוע בעין שזה לא יעזור כלום. יש השתבח שמול עד כאלה, אתה לא יכול בהרצאה, זה צריך פטישים עד על הראש, לתת לו, תפתח נשמה, שחרר כבר. כל הזמן אסווד, כל הזמן שחור, כל הזמן דברך אותי, תן לי, עצר לי, למה? דברך כן, אבל תגיד קודם כל מה יש לך. תגיד קודם כל מה יש לך, בת ישראל, כמה דברים טובים יש לך. איזה יופי, באמת כיף. איזה כיף לחיות בעולם, איזה כיף להיכנס לבית, שאני מרגיש שיש בו הכל. יש לי מנורות, יש לי את הספריות, השתבח שמול החדר שלי באחרונה קצת, יש לי נזילות בחדר. ויהיה לי עובש בספריות, בגלל זה בניתי חולה. בקיצור, החדר שלי מבולגן, הוציאו לי ספרים, ליקו, החזירו בדגן, השתבח שמול עד. עכשיו מתחילים לסדר לי את החדר, פתאום, וואלק, יש לי חדר. איזה כיף שחזר לי הסדר, אתה יודע, מה שהייתי רגיל כל הזמן. יש לי חדר, נכון? זה לא החדר הכי יפה. אני במסע ומתן עם אשתי, נחליף ספריות, אני אומר, טוב לי בספריות שלי. היא אומרת, לא, תחליף ספריות אחרות. מה שהיא מחליטה, היא בעלת הבית, היא מחליטה, אבל באמת יש לי. יש לי, השתבח שמולד. אז זה נכון שאין לי חלומות ובניין כמו שרציתי, ולצערי הרב עדיין אנשים עומדים, הייתי רוצה שלא יעמדו, אבל שישבו ויהיה להם יותר נוח. נכון, אבל תראו, יש לנו עכשיו ביחד, שבע את אחים גם יחד. ומי שעומד יקבל שכר כפול. באמת, יש. אתם זוכרים את מה שיש לכם? עכשיו אתם בדרך להיות שמחים. אתם בדרך להיות שמחים. דבר ראשון זה יש. דבר שני זה כן. מה זה כן? אין לו. ראיתי אנשים כאלה מאוד מוצלחים. ראיתי אנשים כאלה מאוד מוצלחים. אתה מכיר אותו, הוא יוצא לחנייה, תגיד לי, אני אצליח להכנות פה? בטח שתצליח. הוא לא ראה בכלל. הוא אומר לך, בטח שתצליח. כן, יש אנשים חיוביים בצורה מטורפת. אני לא יודע אם הם עבדו על זה, אבל הם מצליחים בגדול. למה? ואני אומר לכם, יש לי פעמים שאני כזה, ויש פעמים שאני לא כזה, והשתבח שמו שאני לא כזה, ברור להם סוגר. תשמע, לא יודע, לא נראה לי, קשה לי, וזה, וזה, וזה. האמת שיש לי מזל שיש איתי אנשים שאומרים, אז אחד, לך, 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 לך. אני לפעמים כשאני במצב רוח טוב, למשל, שנבנה יביע עומר, אמרתי לכם, הייתי באורות. הכל כן היה. אני אומר לכם, אם הייתי מספר לכם, סיפרתי את זה פעם, את הסיפור של מה שקרה פה בשטח הזה, זה היה רק שכל, זרקתי אותו הצידה, הכל כן. הכל כן. 3 ימים לפני ראש השנה, סגרתי חוזה. אין פה כלום, שטח אדמה ריק, לא חשמל, לא טלפון, לא שירותים, כלום, כלום, כלום. שטח, יהיה תפילות בראש השנה, יהיה. יהיה. תגיד כן, תחשוב טוב, תחשוב חיובי, תסתכל טוב, בורא עולם כבר יעזור לך. אל תגיד לא. אל תגיד קשה. אל תגיד אין לי כוח. אוי, כמה פעמים אני אומר לי כוח. אוי, השתבח שמולד. לא, אין לי כוח. למה? סגרת עכשיו. אמרת אין לי כוח, בורא עולם אמר סגרו, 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 סגרו לו את הבסטה. אין לו כוח, אין לו כוח. הבחור סגר את הבסטה. סגרת את הצינור, אמרת אין לי כוח. מה אתה אומר אין לי כוח? אתה יודע כמה כוח יש בך? אתה יודע שיפר כמה, מה אתה יכול להיות שיפר? יש לי כוח להכל, השתבח שמולד, שאתה משחק כדורגל, יש לך כוח, אתה טורף את המגרש, אתה אוכל את הכדור, נכון? גם בלימוד התורה, גם תהיה צדיק, אני אמצא את התקלה שלי, אני אצליח. אני אבנה את יביע עומר בעזרת השם. אחים יקרים שלי, כמה פעמים בחיים שלנו אמרנו, תשמע, לא נראה לי. נראה לי שזה קשה. אני לא אצליח. כל הפרויקטים הגדולים ביותר בעולם, המדהימים ביותר, זה היה אנשים משוגעים שהאמינו שהם יצליחו. כולם אמרו לא, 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 כמלי אמרו כאן, לא, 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 חבל לך על הזמן, זה הרבה כסף, זה לא חבל, לא, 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 לא. 10,000 שקל שכירות, אתה אברך בכל, מאיפה אתה משכירות? זה בלי מבנה, בלי אברכים, בלי כולל, בלי חשמל, בלי מים, בלי העירייה, אין פה אישורים של העירייה. בא לי ההוא, אחד מהחבר מועצה, אמר לי, תגיד לי, אתה נורמלי? מה הזכרת את השטח? אין לך אישורים מהעירייה, מה תבנה פה? אבל אז הייתי בשיגעון של הכן. אנחנו נשים. נשים, אנחנו נבנה, אנחנו נבנה, ואנחנו נביא חשמל, והכים יקרים בראש השנה, בערב ראש השנה, יום לפני ראש השנה, פה סליחות, התפללנו פה תפילות, וזה היה מבנה הקטן, והוספנו עוד, ואמרים לאנשים, אל תבנה. את כל החלק הגדול הזה מאחורה, היה פה ריק, היה רק את הקרבן הקטן.
אל תבנה. מספיק. גם ככה אתה בחובות. לקחתי חובות. אתה... לא. יהיה, כן, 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 כן. כי ידעתי שהשם איתי. אחים יקרים שלי. בציון של רבי נחמן עם ברסלב כתוב, בגדול, כל העולם כולו גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד כלל. אתם יודעים איזה עומק יש במשפט הזה? הפחד. הפחד מהכישלון. הפחד שלא נצא מזה. אני לא יצא מזה. העולם שלנו הוא קל, אבל הבלבולים, הפחדים שמלווים אותנו. אתה רוצה לעשות צעד, אתה רוצה להתקדם, אתה רוצה לעזוב עבודה שלא מתאימה לך. הפחד מהלא נודע. הפחד מהכישלון. אולי אני אלך למבחן ואני אקשל. אולי אני לא אצליח בזוגיות שלי. אולי המשבר הזה של הזוגיות לעולם לא ייפטר. אולי הדיכאון שאני נמצא בו לעולם לא יצא ממנו. אולי ואולי ואולי. והעיקר, לא לפחד כלל. קח את הפחד, את הפחד הכי יקר שלי, אתה יכול לנצח. מה זה והעיקר? כל העולם כולו גשר צר, גשר צר, אתה הולך על גשר, אתה יכול ללכת על הגשר. הפחד מליפול, זה מה שקשה בגשר הצר. מה הפחד שלנו, אחים יקרים? לא, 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 אולי אני לא אצליח. הרבה בחורים לא מתחתנים, אני יודע את זה, הם מפחדים מכישלון. הם ראו הורים גרושים, הם ראו חברים גרושים, הם ראו כישלונות, הם מפחדים להפך להיות גרושים, הם מפחדים לעשות את הצעד ולהתחתן. אומר לך רבי נחמן מברסלב, מה אתה לבד נשמה? אתה לבד אח שלי? מה בורא עולם לא איתך? תגיד כן, בורא עולם ננצב לימינך. אתה תצליח כי בורא עולם איתך. זה גם ככה לא בידיים שלך. מה בורא עולם דורש ממך? זרוק את עצמך למים. זרוק את עצמך למים, אני איתך אח שלי. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אין דבר שאתה לא תצליח. רק תגיד כן, תרוץ קדימה. אם באה לך מחשבה, אולי חס ושלום אני לא אתחתן, אולי הכישלון שלי בנישואים יישמר, אולי הילדים שלי חס ושלום כך, ואולי הכסף שלי, אולי יפטרו אותי מהעבודה, אל תפחד, אח יקר שלי, הפחד יביא לך חס ושלום את הרע. והעיקר לא לפחד כלל. כי הפחד מביא רע. האומץ מביא טוב. מה זה אומץ? לא מפחד להיכשל, כי השם איתי. כי יושב בחושך אדוני אור לי, גם בחושך השם איתי. וזה הדברים הכי מפחידים בעולם. אני יודע, זה פחד משתק. לפעמים אתה מרגיש לא טוב, חס ושלום שאדם חולה, הפחד הכי גדול, החול יהיה טוב, אתה מבין, מה זה שפעת? שפעת, שבוע, שבועיים, עובר, ברוך השם, הכל בסדר. הפחד הוא שאתה פתאום נזכר, ברור שזה מת משפעת, והוא זה מת מזה, מתחילים סרטים לרוץ לך בראש. עכשיו, כבר לא כואב לך כל כך הגוף, רק הפחדים רצים לך בראש. הסרטים שרצים לך בראש, מה יקרה ומה יקרה ומה יקרה, וככה קורה במריבה. כשאתה רב עם מישהו, זה לא המריבה עצמה, הפחד אולי זה יתעצם. אתה חס ושלום אדם שרב עם אשתו, יש תמיד את הפחד, אולי זה יתעצם. תעצור! זה לא יתעצם, זה ייגמר. זה ייגמר! המריבה שלך עם זה וחוסר ההצלחה שלך, וגם החובות, שאדם נמצא בחובות, הוא רואה חושך חס ושלום, שהקדוש ברוך הוא סגר לו בפרנסה מקום אחר, אני אצליח! אני אצליח! זה העומק של העניין שאמרתי לכם, מה שאומר רבי נחמן מברסלב, לא סתם שמו את זה על הציון שלו. והעיקר, לא לפחד כלל. כי בינינו, בינינו, באמת, באמת, האמת האמיתית, האמת המוחלטת, זה שהקדוש ברוך הוא בשנייה אחת מרים אותך, נשמה. ברגע אחד שואת השם כערב עין, כערב עין, אחים יקרים, פוס! בשנייה אחת. אם זה מהדיכאון ואם זה מהפרנסה, באמת ראיתי אנשים שבור עולם פתח להם בשנייה. אני מלווה בחורים שלא התחתנו שנים, 22 שנה. מאז שאני התחתנתי, אני מארח אצלי בבית בחורים, בחורות, עם שתי כמובן, שיש להם את הפחד הזה, לא התחתנו. ליוויתי אותם, אנשים שהתייאשו מהחיים שלהם. פתאום ישועת השם בורא עולם שלח להם. מה זה שלח להם? כפפה, כפפה שלח להם. איזה בתים לתפארת, איזה יופי. עכשיו, בכל אותם שנים שהוא היה בלעדי זה, מה שהיה קשה לו זה הפחד. אני אצליח להשיג את הבית הזה? אני אצליח להקים בית? אני אצליח למצוא את שאהבה נפשי? הפחד הזה היה הרבה יותר משתק מהבדידות. שמתם לב למה שאני אומר, אחים יקרים שלי? המחשבות שרצות לנו בראש מהלא נודע,
חס ושלום, מהרע שיכול לקרות, מהדברים הקשים שחס ושלום יכולים לקרות לכל אחד ואחד מאיתנו, הלא נודע זה הרבה יותר גרוע מהכאב עצמו. איך אנחנו פותרים את זה? רק חיובי. רק כן. מה זה רק כן? בורא עולם ישמור אותי. בורא עולם ייתן לי. בורא עולם יוציא אותי. כי בורא עולם אוהב אותי. אין אצל הקדוש ברוך הוא לו. ותדעו לכם, מי שיש לו מחשבה חיובית, זה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא צריך ללמוד עליו שנים, על הבן אדם הזה. הוא לא ראה בעיניים רע. הוא לא ראה כישלונות. הוא על הכתפרן, יושן בבית, יש לה קש בשיער לאשתך. אתה לא מתבייש? תראה מה, אתה איזה גבר לא יוצא לך אתה? אשתך ישנה על קש, נכנס לקש בתוך השיער? ברגע הכי, אני, הכי על הפנים שלו בחיים, הוא מוציא לקש ואומר לה, אשתי היקרה, אני קולל לך ירושלים של זהב. יש לכם אומץ לחזור הבית היום? אשתי היקרה, פנטאוז עליי, איזה פנטאוז שאת רוצה? אומרת לך, אנחנו בעמידר כבר 30 שנה, השתבח שמול עד. איך אתה, איך תגיע לפנטאוז אתה? לא רואה בעיניים, רק כן. אני אומר לכם, רבי עקיבא היה כזה בן אדם. הוא לא רואה בעיניים, הוא יושב בזה, צוחקים עליו, ואומרים לו, אתה אנלפבית, אתה לא יודע כרוך אותו. הוא אומר להם, בסדר, יו, אתם תראו, אני אצליח. אני אצליח, אני אהיה גדול. שמתם לב איך המחשבה של הבן אדם מושכת את החיים שלו? אחים יקרים שלי, לא שווה לכם להיות אנשים חיוביים? חיובי. עכשיו, חשוב מאוד שתדעו. הסביבה משפיעה. הסביבה משפיעה. זה לא יעזור לכם כלום אם אתם לא תשימו לב כמה הסביבה משפיעה עליכם. אם אתה נמצא בסביבה שמשדרת שלילי, ותחפשת את הרע, מחפשת שנאת חינם, לא יעזור נשמה, המוח שלך ילך אחרי זה. לדוגמה, ברעיון בטלוויזיה, כשהוא ראיין אותי, הוא כל הזמן חיפש אותי. כל הזמן חיפש אותי. תגיד לי, מה אתה חושב על הרב הזה? מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על זה? ראית הוא שיש לו וילה עם מרצדסים כאלה מטורפים, מה אתה אומר על זה? הוא כל הזמן חיפש שלילי. אמרתי לעצמי, תשמע, אני עוד שבוע איתו, אני מתאבד. איזה דיכאון. מה, כל מה שאתה רואה בעולם שלך רע? תגיד לי, אתה לא מתגאה קצת שאתה יושב, כאילו, למה? אני בן אדם פשוט, בא, נותן שלום, מחבק את כולם, אוהב את כולם. אתה לא מרגיש חשוב מהם? למה אתה מגיע לפינה הזו בכלל? כאילו, למה בכלל בשאלה להגיע למצב שאולי אני חס ושלום מנסה להתנסות או להתגאות או לזלזל במישהו? תגיד לי, מה אתה אומר על אלו שמנשקים לך את היד? אם זה עושה לך טוב, אני גם מנשק לך את היד, מה הבעיה? כאילו, מה, גם בזה שלילי? מה למדתי משם? אם אתה תשמע אותם הרבה, אתה תתרגל לשלילי. אתה פותח חדשות, אחי יקר שלי, ראש הממשלה נחשד שהוא גנב צוללות, והוא יחביא אותם במרפסת. ראש הממשלה נחשד שהוא לקח בקבוק משם והעביר אותו לשם, והוא לקח להוא סיגריה, ושר האוצר ושר השיכון ושר, כולם גנבים, כולם פושעים, כולם לוקחים שוחד, ומדינה בכלל, ואין גשם כבר 800 שנה, לא ירד פה טיפה של גשם. אני אומר, מה, אתמול ירד גשם? לא, הוא לא ירד במקומות הנכונים. אחים יקרים שלי, אני פגשתי פעם רופא, אמר לי, יום יבוא וכל מדינת ישראל לקחו ציפרלקס. ציפרלקס זה כדור נוגד דיכאון. אמרתי לו, אחי, אני בטוח בזה. אם כל יום אתה פותח חדשות. אחים יקרים, אני מדבר איתכם עכשיו בתור חבר. לא בתור רב. אני מדבר איתכם באמת מלב אל לב. מי שמתמכר לכל העיתונות הזאת. עכשיו, אין לי דבר נגדם, אני לא בן אדם שונא. כאילו, אני יש לי משהו נגדם. לא, ממש לא. המתכון הזה של לחפש שלילי ולא משנה באיזה רדיו, לא משנה. התפקיד הזה שהם עושים, לא יודע, אולי זה התפקיד שלהם, אני מרחם עליהם, לחפש את השלילי, מאיפה הוא קנה את זה, ומאיפה יש לך את זה, ומה אתה חושב על זה, ומה השנאה הזו, היא תגרום לכם לחשוב שלילי. וזו הסיבה שהמחלה, המגפה של הדור שלנו, זה חרדות ודיכאון. אמרתי לכם, אם אין תאונות בארץ, מייבאים אותה מהולנד. מייבאים תאונות, דרכים, רכבת. עכשיו, אני פעם אחת באתי לנסוע לארצות הברית, בא אליי אחד, אומר לי, הרב, מה, לא שמעת, אתמול נפל מטוס ברוסיה. אמרתי לו, מה זה קשור לארצות הברית?
ברוסיה, תפילת הדרך זה חצי בקבוק וודקה, איך אתה מקשר בין השתיים, כאילו? ברוסיה, מה אני יכול לעשות? אתה נוסע לארצות הברית, זה לעל, טייסים בישראלים, ברוך השם יהודים, הכל בסדר. אתה מבין? הוא מכניס לך את הסרטים, את החרדות ממקומות אחרים. חשוב מאוד, אתם לא יודעים כמה זה חשוב. חבר רע. יו, איזה באסה. מה קרה? מחר ירד גשם. תגיד לחבר, שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום, תברח ממנו. יש אנשים, או שתשלח אותו לטיפול, נשמה, תביא אותו לשיעורים, לא יודע, נעשה לו משהו. אם אתה נמצא ליד בן אדם, שכל הזמן משדר שלילי, זה נקרא טיפול קוגניטיבי התנהגותי. קוגניטיבי זה קודם כל מחשבתי, אחרי זה התנהגותי. אם אנחנו נמצאים במשרד, באמת, אני אומר לכם מכל הלב, אתם יושבים באיזשהו משרד, וכל היום במשרד יושבים שם ומשדרים שלילי, רע, כמה מעם, כמה זה, וכמה רע, וכמה גנבים, וכמה זה, וכמה זה, נשמה טהורה, ברח משם. ברח משם, כי הם ייקחו לך את הדבר היקר ביותר בעולם בשבילך, שזה השמחה שלך. התרחק משכן רע, התרחק משכן רע, כי בסופו של דבר אנחנו מסנכרנים את עצמנו אחד עם השני. אם אתה נמצא באווירה, אותו דבר, יש גם הרצאות של רבנים. אני לצערי הרב, חלק עצום מהצער והכאב שהייתי שנתיים בחרדות ודיכאון, היה כי באותה תקופה שמעתי הרצאות מפי רבנים מסוימים, זה לא היה בארץ, שבאמת היו הכל קודר. הכל גיהנום, הכל רע, האמנתי שהכל רע והכל גיהנום, אין טעם לחיים. וירדתי לשם. כי אדם נמשך, כך כותב הרמב״ם, אדם נמשך בדעותיו אחר הסובבים אותו. זאת אומרת, זה לא יעזור לכם אם אני אגיד לכם להיות שמחים, אם אתם לא תשימו לב איפה אתם חיים. מאוד חשוב, מאוד חשוב, שיהיה לכם גם דברים שאתם אוהבים לעשות. כמו שאומר החזון איש, לפעמים אדם לומד, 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 הנפש, הנפש, הנפש. עכשיו, 5 דקות זה בסדר לדבר, אומר החזון איש. אחרי שעה שלמדת, שעתיים שלמדת, תדבר 5 דקות סתם. שחרר. תן לנפש שלך קצת חופש. כל אחד מכם צריך לדעת מה הוא אוהב לעשות. מה הוא אוהב לעשות? זה מאוד חשוב לבריאות הנפש של האדם. יש אדם אוהב מוזיקה. אני ברכב, יש לי שיעורים. אבל לפעמים, יש שבועות, לא שם שום שיעור, רק מוזיקה. רק מוזיקה. למה? אני מרגיש מלא. אני מרגיש הנפש שלי חנוכה, צרות, בלגן, לחץ, זה. אני חייב קצת מרגוע לנפש. זה לא ביטול תורה, זה עבודת השם. כי אני דואג שאני אשאר בן אדם בריא בנפשי ושמח. לכן אחים יקרים שלי, אם אתם חיים בזוגיות והצד השני קצת מדוכא, זה הזמן ללכת ולשנות את זה. גם בשבילכם, תהפכו את הצד השני לחיובי. תעשו ביחד עבודה, כל יום תנהלו שיחות. מה יש לנו אשתי? בואי תספרי לי מה יש לך. מה יש לי? מה יש לי? מה יש לי? זה יש לי? זה בית יש לי? אתה רואה, אתה לא רואה כמה התקרה דולפת? אתה רואה את הקרמיק כמה חורים? אתה לא רואה כמה זה, כמה משכנתה יש לנו לשלם? אתה מבין? אז יאללה, קדימה, אח יקר שלי, יש לך הרבה עבודה איתה. אותו דבר להפך, בעלך גם כן אומר, מה יש לי? הילדים עושים זה, זה יש לו קשב וריכוז, זה יש לו כך, זה יש לו כך, יש לו כך. נשמע תאורה שלי, קדימה, קדימה. זוכרים מה דיברנו בתחילת השיעור? השמחה תביא אתכם לגן עדן. השמחה תביא לכם אור בנשמה, אתם חייבים לצאת מפה היום. אני, יגאל כהן, צריך לצאת מפה עם החלטה ברורה וחד משמעית. אני רוצה להפוך להיות אדם שמח, שטוב לי בחיים וטוב לכם בחיים. אני רוצה לראות את הסנדוויץ' שלי וליהנות ממנו במתנה, לראות את הגמרא שלי, לראות את הבית שלי, לראות את האישה שלי, את הילדים שלי, לראות אתכם, שאתם באים לשיעור, ותמיד לראות את הטוב שבכם. לראות את הטוב שבחיים שלי. וואי, איזה גן עדן בעולם הזה. איזה גן עדן בעולם הזה, אחים יקרים שלי. תזכרו מה שאמרתי לכם בסוף, לא לשמוע את החדשות, לא לגוע בזה, נשמות תאורות שלי. לא לשמוע את החרדות האלה, זה רעל. זה את כל הזמן נטען, לא תשמעו יש בחדשות. לא תשמעו שברוך השם המדינה מסגשגת, המדינה שלנו מסגשגת מספר אחד בעולם, חבל לכולם על הזמן. מדינת ישראל היא המדינה מסגשגת מספר אחד בעולם. הבנתי שהדולר הוא כל כך חלש מול השקל, השקל עולה, הדולר יורד, כי המדינה מסגשגת ברוך השם, מור עולם יוריד פה שפע, שהבנק הישראלי מתחיל לקנות דולרים כדי שהדולר לא יקרוס. זאת אומרת, ברוך השם משתבח שמולד, אנחנו המדינה מסגשגת מספר אחד בעולם, אנחנו בעלייה. וקורים פה דברים טובים, ועם ישראל הוא טוב, ועם ישראל מצליח, ברוך השם. תחפשו את היש בחיים שלכם. תזכרו, המזל שלכם
בידיים שלכם. לכו. תעשו טוב בחיים שלכם. תראו את הטוב שיש בכם. תראו את הטוב בבורא עולם משתבח שמו לעד. כמה שפע הוא ישפיע לכם. אני הקטן מברך אתכם.